כשטויות נהדרות שלא עשית, אם לא טעמת עוד הכל ועוד לא ניסית, ואם אתה מרגיש שלפעמים תחושה מוזרת שלא הכל צודק ושיכול להיות אחרת. כשעברתי לגור פה לפני 30 שנה, אבא שלי בא לביקור, הוא הסתכל מסביב ואמר נחמד, אבל מה תעשו עם המדרגות? המדרגות האלה עוד 30 שנה, כשמישהו יהיה חולה או שלא יהיה לכם כורח, תתחילו, זה יהיה נורא. לא הבאתי על מה. קחו לכם בעל מקצוע, בעל ניסיון, שיוכל לעזור לכם. לכל דירה יש את הדרישות שלה, לכל דייר יש את הדרישות שלו. ובעל מקצוע בהחלט יוכל להמליץ לכם על פתרונות ועל דברים שיעשו לכם את החיים יותר נוחים, יותר קלים ובעיקר יותר בטוחים. כשמזדקנים אפשר להתעלם, להמשיך להסתובב עם ג'ינס קרוע, לצבוע שערה לאדום ולעשות הרבה ספורט, ואחר כך לשכב במיטה חצי מת. ואפשר לומר, הגעתי לגיל וכדאי להתחיל. להתחיל לחיות בהתאם, וכך גם להתאים את מקום המגורים. גבי, את יודעת שאני עכשיו מאוד מתלבטת מה לעשות, אם לעבור בית או לא, לתל אביב, להרצליה, ואני רואה שהמון אנשים מסביבי עושים גם את ההחלטות האלה או התלבטויות האלה, ואז באתי לבטתי בתל אביב, גדלתי בתל אביב, היום שאני חוזרת לתל אביב, אני מרגישה שבאמת זה העיר שלי, אבל להיות זקנה בתל אביב, אז עכשיו נשארו לי שתי הבעיות האלה, א', אם לעזוב את הבית הזה, עם כל הרהיטים, שחלק גדול מהרהיטים זה רהיטים שלקחתי מאמא שלי מהבית בתל אביב שנפטרה, ולהיפטר מהכל, לעזוב את הכל, וגם דבר שני, איך זה להיות זקנה בתל אביב. יוסף קייזר עשה מעשה ועבר לדירה מותאמת לגיל השלישי. בשלוש מילים, מעלית, מעלית, מעלית. הגעתי לגיל המתאים. מה זה אומר? מה זה אומר? שגרנו בדירה ללא מעלית, והתחילה סחיבת המצרכים הביתה, התחילה להיות בעיה. ומה הייתה ההחלטה שלכם? ההחלטה שלנו הייתה לעבור לבניין עם מעלית. למען האמת, לקנות מעלית עם דירה. הדבר הראשון שאתם צריכים לחשוב עליו זה מעלית. גם אם אתם היום גרים בדירה שהיא קטנה ונוחה ונעימה לכם, בדיוק מתאימה למידות שלכם, ואם היא במקרה בקומה שלישית ואין בה מעלית, זה הזמן לחשוב על השינוי. ירדנה עפרוני בגיל המאוד שלישי. ירדנה מוכיחה שבכל גיל ניתן למצוא את שביל הזהב. ללכת עם, להרגיש בלי. יש רשת ביטחון, אבל כזו שאינה מעיקה אלא להפך, נותנת תחושת חופש. אני לא רציתי להישאר לבד במשך כל היום, כאשר הבן והכלה שלי יצאו לעבודה, ונשארתי בעצמי בבית. ודי חששתי שמה אם יקרה לי משהו וקרה לי משהו, והייתי לבד, והחלטתי שאסור לי להישאר יותר לבד. אני בגיל כזה שרצוי להיות בין אנשים ולהיות בטיפול כמובן. האם החליט לבד? גבר בגיל השלישי מחליט לבד? הצחקתם אותי. נו באמת, הוא כאן בגלל אשתו. לא, מה פתאום, איזה לבד. היא החליטה ואני הצטרפתי. נו, תראה, אני פה בגלל אשתי. כאן אני מרגישה פשוט חופשייה. את עוברת במסדרון, קורא לך חס וחלילה משהו, את מיד אנשים רואים אותך ובאים לקראתך ועוזרים לך. להיות זקן זה ממש לא פשוט. ראינו שיש אפשרויות שונות, העיקר שנדע למצוא מה שטוב בשבילנו, ובאמת שהשד לא ממש נורא. When I get older, losing my hair, many years from now, will you still be sending me a Valentine, birthday greetings, bottle of wine, if I've been out till 1:45?